את טוענת שלך אין שאלות, נכון? זה הטיעון. עכשיו, בפועל ברמה מעשית, למרות שאין לך שאלות, מחאות, לפחות שככה את טוענת, ברמה עובדתית, אם עכשיו נגיד אני מדבר עם מישהו אחר שעה, אפילו 10 דקות, הרבה פעמים אחר כך את אומרת, עכשיו הבנתי, עכשיו הבנתי משהו, או גם משהו שחשבתי שהבנתי קודם, עכשיו הבנתי יותר טוב. עכשיו, אם את מצליחה להבין משהו יותר טוב, זה קודם כל אומר שהייתה שם שאלה. זה אנחנו מסכימים. כי אם לא היה שאלה, אם לא הייתה שאלה, אז איך את מבינה יותר טוב? יותר טוב, זאת אומרת שקודם היה פחות טוב. נכון? זה כמו שמישהו אומר, נגיד, יש מסופר על אחד, שסתם, בעיקרון נגיד בן אדם חושב שהוא סבע, אז פתאום מביאים לו עוד אוכל והוא אוכל. זאת אומרת שלא היית סבע קודם. לפעמים אתה אוכל כי זה מאוד טעים, אבל אם היית באמת סבע, לא היית יכול לאכול. זאת אומרת, אם הצלחת לאכול, סימן שאתה היית רעב קצת. עכשיו, מה זה אומר עוד הבעיה? זה אומר שקודם כל ברמה עובדתית, קיימות שאלות. כן, נכון, אבל אני לא יודעת... הם לא עולות אצלי. יפה. עכשיו, את אומרת דבר לא נכון כל כך. מה את אומרת? את אומרת, הם לא עולות אצלי. עכשיו, מה שאת יודעת זה שאת לא שואלת שאלות. אבל זה לא אומר שהן לא עולות. יכול להיות שהן עולות, ואת מדחיקה אותן. גם יכול להיות. יכול להיות. עכשיו, השאלה המעניינת, זה בעצם איך למצוא שאלות. כאילו אם אני רוצה, אם אני רוצה לקבל עליו מזכורת, אני צריך לרצות את זה, או לבקש את זה, או משהו. אבל אם, לדוגמה, מחלקים כסף, ואני לא פותח את הידיים, איך יבוא? זאת אומרת, כדי לקבל עוד הבנה, אתה צריך לשאול שאלה. ואיך תשאל שאלה, אם אין לך שאלה, אוקיי? עכשיו, מה שאני אומר, זה שתנסי לבדוק מה... גורם לכך שלא יהיו לך שאלות. עכשיו, מה זאת אומרת? עובדתית, יש לך אי הבנה כזו או אחרת בחיים. איך אני יודע? קודם כל, כי אני יודע. זה דבר שאני צודק, אבל אני יודע. אוקיי? ודבר נוסף, כי את עצמך אומרת, אני מבינה יותר טוב. אם את אומרת אחרי משהו, הבנתי יותר טוב, סימן שקודם הייתה אי הבנה. עכשיו, השאלה נשאלת היא, אם הייתה קודם אי הבנה, למה לא ביטאת אותה? זאת בעצם השאלה. מה את חושבת? מה את מבינה? מה אני שואל בכלל? שאם אני, נגיד, מקשיבה ואני מבינה משהו, זה סימן שאני, הייתה לי אי הבנה מכל. היה חוסר. נכון. היה לי חוסר. נכון. אז מה אני שואל? מה השאלה שלי? מה אני שואל? למה אני לא בטאת את החוסר הזה? למה את אפילו לא מודעת אליו? אז קודם כל אנחנו יודעים עכשיו בואי נניח שעכשיו אין לך שום אי-הבנה אבל אנחנו בואי נגיד שאנחנו לא מנתחים את מה שקורה עכשיו, נגיד שעכשיו את כבר הגעת להבנה מוחלטת אני רוצה שננתח את מה שקרה במפגש הקודם, לדוגמה שלא היו לך שאלות ואף על פי כן בסוף המפגש הבן דברים חדשים זאת אומרת שהיו שאלות בואי ננסה לנתח מה היה את יושבת על הכיסא את חובה שאין לך שאלות, אז פתאום שמביאים, זה כמו בן אדם אומר, אני לא רעב, לא רעב, לא רעב, אז מאכילים אותו ואומר, עכשיו אני מרגיש שאני שבע. אז רגע, אבל אמרת שאתה לא רעב, אז איך אתה שבע? עכשיו, בואי ננסה לבדוק מה עובר לך בראש, או מה קורה לך, או למה בעצם אין לך שאלות. תראי, עובדתית... רגע, סי. תגיד, אני קוראת עכשיו, אני קוראת את הספר של חסוך, אבל אני יודע כמה. ופתאום אני כאילו... מה, כבר הפסקת לספור, את כבר לא יודעת כמה את זה? כאילו כבר פעם, 30, 40? לא, אחרי זמן מסוים. לא, בגלל העיניים, אני אגיד את זה, אתה לא משנה. יש לי בעיות עם העיניים, אז כאילו לקרוא עכשיו זה הכי קל. צריך להוציא סיני של הספר. סיני, נכון. אוקיי. אני קוראת, אז כאילו, פתאום, כל פרק שאני קוראת, כאילו אני מבינה יותר. אני לא יודעת להגיד, אבל אני כבר קראתי את זה 20 פעם, וכאילו לא קראתי את זה אף פעם. כי את קוראת את זה ממקום אחר.
לא, זה אני מבין. זה אחד הספרים היחידים בעולם. הספר השני, זה הספר של רבי נחמן. שלא משנה כמה פעמים תקראי אותו. למה זה קרה? אבל אם תקראי, אז למה הפסקת לקרוא אותם? לא, תפיל עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. כל ספר בעולם, אם תקראי אותו פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, פעם זה, בסוף תביני משהו חדש. אבל מתישהו זה יגיע לסוף. הספר הזה לא יכול יותר לחדש לשום דבר. אני לא אומר, יש הרבה ספרים שאם תקראי אותו פעם חמישית, את תביני, עכשיו הבנתי. אבל בסוף, תגידי, הבנתי. כי אם הספר יש בו שכל מוגדר, אז לא שהוא מוגדר, תפסתי את ההגדרה בראש, הוא לא יכול לחדש יותר כלום. על הספר הזה הוא לא מוגדר. כאילו מה שכתוב בו זה כל הזמן היפוכים. אז אתה לא יכול להגיד, הבנתי. אתה לא יכול להגיד, זה לא יכול לחדש לי. כאילו גם אני, אם אני אקרא את זה, אני פתאום אפיל משהו חדש, שאני אפילו לא חשבתי לך כשכתבתי אותו. פתאום אני אבין, עכשיו הבנתי משהו מסוים, וקודם אני לא הבנתי אותו אפילו שכתבתי אותו. אז הנה, זה... יש, כי הספרים הרגילים, הם נכתבים בצורה מוגדרת. זאת אומרת, הבן אדם יש לו בראש משהו, והוא מנסה להביא לך אותו. עכשיו, אם את רחוקה ממה שהוא חושב, אז כל פעם את מתחדשת, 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 עד שהבנת למה שהוא חושב. אבל אם הבנת למה שהוא חושב, זהו, הבנתי כבר. עכשיו את צריכה מישהו ש... עכשיו, אבל זה, כמה שעות תקראי, זה תמיד כאילו, כאילו לא כתוב פה את הסוף. זה כאילו רק כיוונים לחשוב על משהו אחר מכך. בכל מקרה, רגע, בכל מקרה, עכשיו תסתכלי, אז בואי נחזור עוד פעם, אני רוצה שתתבונני במשהו מסוים. לאיפה הולכות השאלות לאיבוד בתוכך שאת לא מוצאת אותן? זאת השאלה. אני גם בהרצאה הקודמת שהציעו ביום שלישי שהיה, אני שמעתי אותו. אז חוץ מההרצאה הראשונה, כאילו כל ההרצאות, הרגשתי שאני... לא משנה, לא משנה, אני מדבר ברמה הכללית, ברמה העקרונית. איך יכול להיות שיש לך שאלה, ואת לא חובה שיש לך שאלה? זה מה שאני שואל עכשיו. אז אני כבר אסביר לך את העיקרון. אני אסביר את העיקרון. בעיקרון, כל דבר הוא צמצום והוא גם חופש. זאת אומרת, אם היו לך שאלות, היית מרגישה הרבה יותר כיף. וואלה, יש לי מלא שאלות, מלא זה, יש לי איך להתקדם. אבל מצד שני, גם היית מרגישה צמצום. היית מרגישה איזה מסכנה אני, יש לי שאלות, אני לא מבינה, אני לא זה, לא זה. נכון? כאילו כל דבר יש לו יתרון וחיסרון. כן, זה שאלות צמצום. זאת אומרת שמה שקורה אצלך, עובדתית, ברמה עובדתית, זה לא שאת לא מבינה שום דבר, וזה לא שאת כן מבינה הכל. יש דברים שאת מבינה, ויש דברים שאת לא מבינה. אבל מה שקורה אצלך, זה שקשה לך לבטא את מה שאת לא מבינה. למה? אז איך אנחנו בודקים למה? אנחנו בודקים מי ייפגע, איזה כוח בתוכך ירגיש פגוע אם תבטאי שאלות. תרגיש מצומצמת. כן, אבל בואי נחדד את זה יותר. אם לדוגמה עולה לך שאלה בראש, תראי את, לפני שבאת לפה, למדת מלא שנים כל מיני תיאוריות. שם החדירו לך בראש שאת כאילו צריכה להתעלם מהמצוקות, להתעלם בעיקרון, להשתחרר מהסבל, תברח ממנו, אל תכיר בו, אל תתקל עליו, זה. עכשיו זה הכניס לך לראש כאילו פחד מלהיות במצב של סבל. כאילו כל כך, הסבל הוא כל כך רע שאני לא רוצה להיות בו, כאילו לא זה. עכשיו מה שקורה בעיניי, מה שאני מבין, זה שמה שקורה אצלך זה שקשה לך להיות בחוויה של שאלה. שאלה עמוקה. כאשר יש מספיק שאלות. זה לא שיש לך תשובות לזה הכל. יש מספיק שאלות קשות. לא, אני מבינה שלא יהיה לי תשובה. לא משנה. קודם כל עוד אחד מבינה את זה, אבל זה לא... אבל זה לא משנה עכשיו את מבינה, רגע, אני רוצה לחדד, לא, את קופצת לקדימה. Okay. עקרונית, אם בן אדם, שזה את, יש לו הבנה, יש לו אי הבנה, עובדה קיימת, יש לה גם הבנה וגם אי הבנה, זאת עובדה. עכשיו,
נשאלת השאלה, מאחר שיש לך גם הבנה וגם אי הבנה, למה מתבטא דרכך בעיקר הבנה ולא מתבטא דרכך אי הבנה? זאת השאלה. זה כמו שנגיד באנלוגיה, נגיד יש מורים רוחניים שהוא מתבטא דרכו רק אהבה, מרכאות. כן. הוא מתבטא דרכו רק רוגע. למה? מאיזה סיבה? מה העניין? עכשיו העניין הוא שזה כאילו סוג של הדחקה. עכשיו למה יש הדחקה? תכף נראה. אבל בעיקרון זה סוג של הדחקה, כי עובדתית, בך ברמה העובדתית יש גם הבנה וגם אי הבנה עובדתית מבחינת מציאות. הנה שולחן, שולחן פיל, אין פיל, שולחן יש שולחן. זאת אומרת שעובדתית יש לך גם הבנה וגם אי הבנה, אבל בפועל כשאת כאילו כלפי חוץ או כלפי עצמך את רק בהבנה, תמיד הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב, הבנה, הבנה, אני מבינה, אין לי שום שאלות, אין לי שום שאלות, הכל בסדר, אבל זה... במקסימום כואב לי אדם, לא מעבר לזה. אוקיי? עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שיש פה מאחורה סוג של פחד. פחד להודות, פחד להיות פגיעה. אני מפחדת להרגיש מושפלת, לדוגמה. נגיד שעכשיו תהיה לך בעיה, אז את מרגישה מושפלת עכשיו. אם כשתהיה לך בעיה, תחשבי שיש פתרון, את תהיה פחות מושפלת.